מטריה. איזה דבר טוב זה. אני שאלתי ילדים, למה ילדים כל כך אוהבים מטריות? אז הם ענו לי, קודם כל אפשר לשחק, אפשר לסובב, אפשר גם להתנסות, כי יש את התחושה שכאילו יש רוח חזקה ואתה יכול להמריא, כאילו יש כוח המראה. וגם, הכי חשוב, זה הגנה מהטיפות גשם. אז בבקשה, פה ציירתי מטריה שכבר עפה, עפה ממישהו מרוח חזקה ונפלה על השלולית, ויש פה השתקפות של מטריה. וגם אפשר לצייר את זה אם בבית אין כלום, חוץ מדף ועיפרון. אנחנו נעשה את זה בטכניקה רישום, אנחנו נשתמש בעיפרון, בדף ובמחק. בואו נתחיל. דף לבן רגיל, מקפלים באמצע, כדי שאחר כך להיות בטוחים שיצא לנו השתקפות. עכשיו, ואז כדי שלצייר את הצורה של המטריה, אני אשתמש פה במה שיש. אפשר כל שיגול, מה שחשוב, שיצריכה העיגול שאנחנו שמים, הוא צריך לגעת פה בקו טיפול. ואז אני עושה צורה. הנה חצי עיגול. כבר מראש תכננתי שהמטריה שלי, מכיוון שהיא עפה, יהיה קצת עקומה, ככה. כאילו קצת בגלל הרוח. ויש לנו פה קו של ידית. זהו, זו המטריה שציירתי. ואז עכשיו אני פשוט בעיפרון עוברת, זה יותר חזק. הנה, ממש ממש חזק. פה, ואז פה אני צריכה לעשות קשתות, אני שמה כמה נקודות ואז עושה פה קשתות, ואז אני פשוט עוברת חזק על הקשתות. זה יצא לצורה של מטריה. הנה, מחברת בין הנקודה הזו לנקודות האלה, ואז פשוט ממלא את זה בעיפרון. אני פשוט פשוט עושה את הקווים, וככה קצת שיהיה לי הבדל בין משולשים האלה, משולשים עקומים, קצת שיהיה לי פה יותר כהה ואז יותר בהיר, שאנחנו נראה את ההבדל. ואני ממשיכה, פשוט, פשוט ממלא את זה בצבע אפור, כי דיברנו על זה שאין לנו צבעים בבית, אז הנה יש לנו רק את העיפרון, ואנחנו עושים בטכניקה רישום. עכשיו אני חזק, חזק, חזק עוברת על הידית, חזק. שכחתי להגיד לכם שכמובן יותר קל לעשות אם יש לכם עיפרון B5, B4, B3, B2, כי אם עיפרון לא נותן לנו צבע כהה חזק, קשה לעשות את זה. עכשיו תראו מה אני עושה. אמרתי לכם, לא סתם עשיתי קו קיפול, תכננתי להשתמש בה. הנה, עכשיו אני עוברת חזק. עכשיו תראו מה אני עושה, כדי שלקבל השתקפות, פה אני קצת אמחק את הקווים האלה שעזרו לי בהתחלה, קצת. אז אני פשוט מקפלת, ואז עכשיו אני צריכה חזק חזק. כמובן אפשר לקשקש גם בעיפרון, אבל אני אקח את הצד השני, ואז עדיין רואים את הסימנים, ואני חזק חזק מעבירה את הציור שעשיתי לצד השני, שזה בעצם יוצא גם סימטריה. הנה, אני בודקת מה יצא לי. ממש יפה, וגם שקווים עשיתי ככה, אז זה גם נותן תחושה שכאילו זה המים. אז אולי פה קצת עוד, אני אחזק. משהו חזק צריך, כאילו אפשר גם בעיפרון, אבל אני עושה בצד השני של העיפרון. לא לבחור משהו שיכול להרוס לכם דף, כאילו לעשות חורים כמו מספריים. הנה, מטריה בשלולית, אנחנו רואים עכשיו. מה שכן אני אעשה עכשיו, אני פשוט מטשטשת מסביב ועושה רקע אפור. למה? כי אני רוצה אחר כך לעשות גם טיפות הגשם. הנה, אני פשוט, פשוט, אבל שומרת על הצורות שיצאו לי כבר מטריה עם ההשתקפות. הנה ככה, שומרת על זה. ואז שעשיתי ככה מסביב, אני פשוט מורחת. ופה למריחה שלא מתאים לנו אצבע, כי אצבע שומני, אז הוא יכול להרוס לנו. אז אני פשוט אשתמש בנייר רך כזה, נייר טואלט מתאים לנו, או מגבת נייר שיש לנו במטבח. ואז אני עכשיו פשוט מורחת את זה. כבר יצא לי משהו מאוד חורפי
מזכיר לנו יום האפור בחורף. הנה עשיתי. אפשר עוד להוסיף, מי שרוצה קצת לעשות יותר כהה. עכשיו אנחנו נוסיף קצת קווים פה, כדי שיצא לנו תחושה של המים, ואז תראו זה ככה, קווים כאלו, שזה קצת, הנה אפשר גם קצת לעבור על ה, אפילו על הציור, על הצורה של המטריה, הנה ככה. עכשיו היה לי רעיון, אולי אני פה במקום העלים, שציירתי פה שכאילו נגיד אם העלה נפל, אז הנה זה העלה, יש פה קצת השתקפות, ואז פה ילד אחד, שם משהו מהעיתון, שזה סירה, סירה מנייר. אני רק אמחק אותה שזה יהיה בצבע לבן, שזה יהיה בולט, והנה קצת עשיתי סירה. ועכשיו כמובן אנחנו לסירה צריכים גם לעשות השתקפות, אז הנה אנחנו עושים קצת השתקפות. ואז מה שנשאר זה לקחת את המחק ולהכין טיפות גשם. אז אני מסובבת את זה כדי שיהיה לי ככה כיוון של המחיקות שלי, ואז אני מתחילה לעשות קווים של גשם. ואז לא נורא אם אפילו זה ייגע במטריה. הנה ככה. ואם פתאום זה לא נקי, אז צריך לנקות קצת. גם אפשר לנקות מחק במגבון, ואז אחר כך לחכות שזה יתייבש. הנה אני עושה עכשיו גשם מסביב. הנה ככה, נראה לי מספיק. עכשיו אנחנו מרגישים גם את הרוח שאיף את המטריה, גם את הגשם. קצת אני רוצה לעשות פה יותר, להדגיש. זהו, נראה לי מספיק. עשינו מטריה שאפה ונפלה על השלולית ויש השתקפות. אז עבודה לא דורשת שום חומרים. דף, עיפרון, מחק וידיים שלנו ורצון כמובן. אז תהנו מיצירה, זה בעצם רישום. זה כבר אפילו זה אומנות. ותנסו, תהנו, שתפו. תנסו עם חברים שלכם, הרשמו לערוץ שלי, כי יש לי עוד הרבה רעיונות. ביי ביי.